סייעתא דשמיא, פרשת לך לך. ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, ועשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדל שמך, ואהיה ברכה, ואברך מברכך, ומקללך אור, ונברכו בך כל משפחות האדמה. וילך אברהם כאשר דיבר אליו אדוני, וילך איתו לוט, ואברהם בן 75 שנה בצאתו מחרן. כן רבותיי, זה הפרשה שלנו. ברוך השם התקדמנו, היינו בפרשת בראשית, עברנו לנוח, והנה כבר פרשה שלישית, לך לך. צריכים לתפוס חזק את הפרשיות. אנחנו עכשיו בתחילת החומש, כל אחד ישתדל ללמוד כל שבוע בלי נדר את הפרשה עם רש"י, ככה בעזרת השם, כשיבוא לשמחת תורה הבא, אם ירצה השם, ידע ככה את התורה כמו שצריך. אז כדרכנו בסייעתא דשמיא לפתוח בסימן הפסוקים של הפרשה. יש לנו פרשה שלנו 126 פסוקים, ולזכור את הסימן של הפרשה, יש לנו שני סימנים הפעם. אחד הוא גלוי ואחד הוא נסתר. הפעם נדבר גם על הנגלה גם על הנסתר. הגלוי שבפרשה זה הסימן הראשון, נימולו. נימולו זה לקוח ממש תיבה אחת לפני סוף הפרשה. הפסוק האחרון של הפרשה שהיא עוסקת בפרק י' ז' בפרשת ברית מילה, וכל אנשי ביתו יליד בית ומקנת כסף מאת בן נחר נימולו איתו, נון 50, מם 40, יחד יש לנו 90, ועוד 36, יחד יעלה לנו כמה? 126. זה נקרא נימולו איתו. אז זאת אומרת, למה הסימן הראשון של הפרשה זה נימולו איתו? זה לקחו מילה מתוך הפרשה, אבל זה לא סתם. אלא לעניות דעתי יש פה מלבד כל הרעיון של מצוות הברית מילה שמסר אברהם אבינו את נפשו עליה ביותו בגיל 99, כמו שכתוב בברייתא במסרת גרים, מפני מה אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו תעשה ברית מילה בגיל 99? למה חיכה לכזה גיל? לא יכל להגיד לו למול לפני כן? אלא אומרת הברייתא, כדי לא לנעול דלת בפני גרים, שלא יאמר אדם, אני בגיל 70, בגיל 80, בגיל 90, לא הכרתי את הקדוש ברוך הוא. ואם לא הכרתי את הקדוש ברוך הוא רק עכשיו, אין לי סיכוי יותר. אומרת הברייתא במסכת גרים, בוא תלמד מאברהם אבינו, אבי האומה. הנביא קורא לו, רבותינו אומרים בגמרא בסוף מסכת סופרים בברייתא, האדם הגדול בענקים זה אברהם. אברהם שהנביא אומר לו, אברהם אוהבי. הקדוש ברוך הוא מכנה את אברהם אבינו אהוב שלי. מישהו יכול להבין מה זה הדמות הפלאית הזו של אברהם אבינו? אומר את הברייתא במסכת גרים, לכן אברהם אבינו נימול אך ורק בגיל הזה, כדי לא לנעול דלת בפני גרים, שאם אדם בגיל 99 ולא סתם אדם, הגמרא אומרת בבבא בתרא בדף צדי א' עמוד א', שכולם קראו לו גדול הדור. כשאברהם אבינו נפטר בפרשת וירא, קראו לו אוי לה לספינה שעבדה קרבניתה. אברהם אבינו נקרא קרבנית האומה.
הוא רב החובל של כל העולם. כולם הולכים אחרי אברהם אבינו. כשאנחנו מכניסים ילד לבריתו של אברהם אבינו, אנחנו אומרים להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, מברכים בשם ומלכות. אתם יודעים ששהחיינו, אנחנו בני ספרד, כולם מברכים. אבל בני אשכנז, יש כאלה שמברכים, יש כאלה שלא מברכים בברית מילה. אבל להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, אין אחד שלא מברך. גם כשבאים לברית שהאבא לא נמצא במקום, גם מברכים להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. או המואל מברך, או הסנדק מברך. כפי העניין, יש בזה דיון בפוסקים. אבל ברית מילה לא תתקיים בלי הברכה להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. גם כשהאב לא נמצא. אפילו שהרמב״ם כותב במסכת חולין בפירוש המשניות, שכשאנחנו מקיימים תצאת הברית מילה, עיקרה, מאיפה היא נמשכת? ממה שנצטבנו בתורה וביום השמיני מול בשר אורלתו. מזה שכתוב בתחילת פרשת תזריע, מה שהקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו. אף על פי כן בנוסח הברכה, שאנחנו מברכים בברית מילה, מה אנחנו אומרים? אשר קידשנו מצוותיו וציוונו, להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. תראה מה זה יהודי בגיל 99, איך מסר את נפשו לקדוש ברוך הוא. לכן, לא סתם הסימן של הפרשה הזה נימולו. כתוב בברייתא, תראו במדרש, יש גם במדרש תנחומה ישן, סימן דלת, יש שני מדרשי תנחומה. יש מדרש תנחומה ורשה, יש תנחומה ישן. ישן זה נקרא בובר. אז הוא מדרש תנחומה ישן כותב בפרשת וירא, סימן דלת, וגם ראיתי את זה בהגדת בראשית, בפרק י"ט, באות ב', שם כתוב שכשאברהם אבינו נימול, הקדוש ברוך הוא ציווה את אברהם, שהוא ימול את עצמו, והוא ימול את ישמעאל בנו, והוא ימול את ילידי ביתו, ואת מקנת כספו, ולא רק אותם רבותיי, אלא גם את וכל אנשי ביתו. מה זה וכל אנשי ביתו? לכאורה, וכל אנשי ביתו, יליד בית ומקנת כסף. יש לך עבד שהוא נקרא יליד בית. ויש לך עבד שהוא נקרא מקנת כספך. אז מה זה אנשי ביתו? כותב המשך חוכמה על פי דברי הגמרא בבמות סמכוו. הגמרא אומרת בבמות סמכוו, מה הדין אם אתה עכשיו יש לך רובן, יש לו עבד. עכשיו העבד שלך קוראים לו נגיד תווי. תווי עבדך, גם הוא יש לו עבדים. עבד שיש לו עבדים. עכשיו אתה רובן, אתה רובן כהן. אתה יכול להכיל את העבד שלך בתרומה. האם העבד שלך שיש לו עבדים, כגון מה? כגון, איך יכול להיות? העבד שלך הלך, עשה עכשיו שירות למישהו. אותו האדון החשוב הזה שעשית לו שירות, העבד, הוא כל כך נהנה מהשירות שלך, הוא אומר לך, תשמע, אני נותן לך עכשיו עבד שיש שלך, עבד עבדים, עבד שלך, שהוא יהיה על מנת שהוא יהיה שלך בלי שהאדון שלך יזכה בו. הלא, יש לנו כלל, מה שקנה עבד? קנה רבו. מה שקנתה אישה? קנתה בעלה, גיטין עין זין ועוד. אז אם הגמרא דנה ביבמות סמכוו, אם עכשיו העבד יש לו עבדים, האם הוא יכול לאכול בתרומה או לא? למה? כתוב מקנת כספך. זה גם נקרא מקנת כספך או לא? הגמרא אומרת, גם עבד של העבדים שלך, הוא גם אוכל בתרומה. ממילא אומר המשך חוכמה, אומר דבר נפלא מאוד. המדרש כותב על הפרשה, המדרש רבה, אומר שכשאברהם אבינו חזר מהמלחמה עם אמרפל וחבריו, איך שאברהם אבינו הפיל אותם על הרצפה, הרג את כולם, ניצח את כולם. עם מה? עם כמה חתיכות של עפר, שנהפכו להיות חיצים, כמו שהגמרא מביאה במסכת תענית, בדף כ"א עמוד א'. המדרש כותב, שכשאברהם אבינו חזר מהמלחמה, כתוב בתורה, כתוב שבאו לאיפה? לעמק שווה. מה זה עמק שווה? אומר המדרש, במדרש בראשית רבה, סימן מ"ג, אומר, הגיעו כל אומות העולם, ונתפרסם שמו של אברהם אבינו, כמו האדם, שהוא הצליח במלחמה. אתה יודע מה זה להפיל את המרפל וחבריו? איזה מלחמה קשה הייתה שמה? ואף על פי כן אברהם ניצח. למה? כי הוא הלך בשם השם אל עולם. אומר המדרש, מיד התאספו כל אומות העולם, עשו בימה גדולה, ונשתוו כל האומות. לכן זה נקרא עמק שווה.
כל אומות העולם, אלה שמשתחווים לפסל, אלה שמשתחווים לשמש, אלה שמשתחווים לירח, כולם נשתוו ואמרו, אברהם, אנחנו עוזבים את כל סוגי העבודות זרות שלנו, אתה אלוה שלנו, אתה המלך שלנו, ואתה הנשיא שלנו. מלמד, אומר המדרש, שמינו אותו מלך עליהם. אמר להם אברהם, וכי אני איזו הצלחה שלי, אתם חושבים? זה לא היה הצלחה שלי, זה הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. מיד אומר המדרש, כשראו את הגדולה של אברהם, אבינו, וזה אחד הדברים שהתקיימו בו, ועסך לגוי גדול, שהתפרסם שמו בכל העולם, וכולם רצו להיות בקרבתו, עד כדי כך הגמרא אומרת בבבא קמא, שבכל מטבע של המדינה, היו חוקקים את התמונה של אברהם אבינו מצד אחד, ואת התמונה של שרה מצד שני. זה נקרא הוציא טבעך בעולם, במטבע, טבעך מלשון מטבע, במטבע המדינה, אני יבוא וישים אתכם. לא סתם הגמרא אומרת במסכת שבת למד ג' עמוד ב', לגבי יעקב אבינו שם שתיקן את כל שלושת התקנות, אחד הדברים שהוא תיקן זה תיקן להם מטבע. יש מה להעריך בזה. כי כל הצלת אברהם זה היה בשביל יעקב. על כל פנים נחזור לעניין שלא נצא מהמסגרת. מה עשה אברהם אבינו? אברהם אבינו התגדל. אברהם אבינו נעשה לאיש עצום. הוא נהיה המצביע הגדול של כל האומה, שכולם מוכנים לקבל את דבריו של אברהם אבינו. למה? כי הוא יצא עם ניצחון גדול. שמים אותו עם בימה, ומגדילים אותו, ומשבחים אותו, ומעללים אותו. זה הדמות הגדולה הזו של אברהם אבינו. לכן אמרנו, כשאברהם אבינו בא והצליח במלחמה, רצו לבוא ולכבד אותו, באו לעבדים שלו. אמרו, אתם, ילידי ביתו, מקנת כספו, כל אחד מכם נותנים לכם מתנה. לכל אחד, כך אומר המדרש, לכל אחד מעבדיו של אברהם אבינו, נתנו עוד עבד. ממילא אומר המשך חוכמה, זה פירוש הפסוק, וכל אנשי ביתו, מי הם אנשי ביתו? העבדים של העבדים של אברהם. גם הם היו בכלל ילידי בית ומקנת כסף, והם נימולו איתו. לפי דבריו הקדושים, אמרנו נפלא מאוד, למה הסימן של הפרשה שלנו הראשון זה נימולו? אתה יודע למה זה נימולו? מלבד עצם הרעיון של ברית מילה שכתובה בפרשה, והמדרש כותב שם בהגדת בראשית, איך שנהיה דם של הברית שנהיה שם, לשון המדרש, נהר של דם יצא מפתח ביתו של אברהם. תארו לכם, רק 318 אלה שרדפו עם אברהם, כבר זה 318. מה תגיד, אלה היו מקנת ילידי ביתו או מקנת כספו? מה עם השניים? מה עם העבדים של העבדים? זאת אומרת, היו שם מאות אנשים. אומר המדרש, בואו ראה כמה כוח נתן הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו לעשות ברית מילה. אתם יודעים, אני מוהל, לפעמים אני יש לי כמה, אם אני יש לי שתיים או שלוש או ארבע בריתות ביום, בפרט אם זה לא באותו מקום וזה מקצה לקצה, הראש שלי, וואי, כואב, אני אומר, וואי, תראה מה זה. וגם בדרך אני משתדל ללמוד ולהכין שיעורים וכדומה. אז אני בא עם כאבי ראש. אברהם אבינו, רבותיי, מאות אנשים מל באותו יום, ולא תינוקות שהם ממושמעים לך. מה הם יכולים לעשות? תינוק בן 8 ימים. זה ילדים גדולים, בחורים, אנשים. כולם באו ושתקו וקיבלו את דרריו של אברהם אבינו. איך לא? כי מרגלית, אומרת הגמרא במגילת תתווה עמוד א', בכל מקום שמה מרגלית, כשאתה חי את השם יתברך, כשאתה מתפלל בדבקות, כשאתה מתפלל בשמחה, כל הסביבה מלידך, כולם מתעלים. איך פעם בא מישהו, שאל את הרב אלישיב, אמר לו, כבוד הרב, תראה, אני קצת, קשה לי לצאת לבית הכנסת, האם אני מתפלל בבית, זה בסדר? אמר לו, למה אתה רוצה להתפלל בבית? הוא אמר, תראה כבוד הרב, עכשיו יש חורף, ויש אנשים קצת מדי פעם פותחים את החלון, למה חם להם? אז פותח להם, כבוד הרב, אני קר לי. האם בגלל שקר לי, אני פטור לבוא לבית הכנסת? אמר לו הרב אלישיב, תראו איזה תשובה חכמה. אמר לו, מה?
אתה מתפלל וקר לך? איך יכול להיות שאתה מתפלל וקר לך? כשאדם הוא מתפלל, כולו חם, כולו קל עצמותיי תומרנה. ואני אומר לכם, מאז היותי ילד בגיל 4, 5, 6, שאני זוכר את עצמי, אפילו בגיל 4, שמורבי לוקח אותנו פעם בשבוע לרב אלישיב. פעם בשבוע, גרנו באותה שכונה. פעם בשבוע מינימום היינו הולכים להתפלל אצל הרב אלישיב. וכמו נער צעיר, ביותו בגיל 80, כך ביותו בגיל 100. אותו דבר. אתם יודעים, היום מתפללים תפילת 18 בחזרת השץ, מרן כותב בקוף חפדלת, שאחרי שאמרו את הקדושה, אדם יכול לשבת, נכון? אתה חונה לאדם דעת, תראה כולם, צ'ק, יושבים. לפי הרמה, אי אפשר לשבת, צריכים לעמוד. והרבה מפוסקי ספרד גם החמירו שמי שיש באפשרותו לעמוד, יעמוד. הרב אלישיב, הייתה לו בר מינן שושנה ברגל. וזה, השם ישמור, איזה כאבים, איזה צער יש לבן אדם, לא נדע, שלא נדע מצרות. הרב אלישיב, באותו בגיל 90 ומשהו, הייתה לו שושנה ברגל, וראו אותו עומד כל התפילת 18 של חזרת השץ. אמרו לו, כבוד הרב, נכון, הרב הולך לפי בני אשכנז שצריכים לעמוד, אבל הרב גם זקן, מעל גיל 90, גם יש לו שושנה ברגל, למה הרב עומד? שהרב יישב, שיהיה יותר קל. אמר להם הרב אלישיב, עם אותי, נכון אני אנוס, אבל הסתכלו עליי ויראו שאני ישבתי, יגידו, הרב אלישיב אמר שאפשר לשבת, סימן שאפשר לשבת. איך התפילה שלו, אתם יודעים איך הוא היה מתפלל? רבותיי, בגיל 100, אני ראיתי, ככה, כל התפילה שלו, כמו לולב, כל התפילה. לא סתם הוא אמר, בטח שכאשר אדם הוא מתפלל, לא שייך שיהיה לו קר. למה לא שייך שיהיה לו קר? אם הוא מתפלל כמוך, בטח שלא יהיה לו קר. זה נקרא, רבותיי, עבודת השם. זה נקרא עבד השם. אנחנו עכשיו תחילת החורף. ברוך השם, כבר שבוע שלישי. אמרנו, עכשיו פרשת לך לך. צריכים לראות איך אנחנו מתעלים בעבודת הקדוש ברוך הוא. איך שיהיה אכפת לנו מכבוד שמיים. איך שיהיה אכפת לנו מהצורת התפילה שלנו. מצורת הלימוד תורה שלנו. וזה אמר, לכן, כשיצא אברהם אבינו מפתח ביתו, נהר של דם יצא. מי רואה את כל זה, רבותיי? קודש הבריחו, קודש הבריחו, אומר המדרש, בא לכל פמל ידילה, בא למלאכים, ואומר להם המלאכים הקדושים, בואו תראו איזה בן אהוב יש לי פה בעולם הזה. בגיל 99, מעל את עצמו, מעל את בנו בגיל 13, מעל את כל יוצא על הצו, את כל ילידי ביתו, כל מקנת כספו, כל העבדים, כמה אמרנו? זה מאות אנשים. בואו תראו. אומר המדרש, באו מלאכי השרת, והלכו עם הקדוש ברוך הוא, והיה שם גבעה של עורלות, ראה את כל זה הקדוש ברוך הוא, והיה שמח, באו מלאכי השרת ללכת. אמרו לו, אומר להם הקדוש ברוך הוא, איפה תלכו? אמרו לו, וכי יש כאן עורלות, מקום של שיקוצים, ריח נורא, עור שמתעפש, קדרה עליו חמה, איך הקדוש ברוך הוא הולך פה? אמר להם בורא עולם, ערב עליי ריח של עורלות, של ברית מילה שאברהם אבינו עשה לו ולכל בני ביתו, מריח של קטורת מור ולבונה. אומר שיבולי הלקט רבנו צדקיהו הרופא, וזה אחד הטעמים למה מביאים בסמים בברית מילה. אומר, אתה יודע למה בסמים? לזכור את הריח שהקדוש ברוך הוא אמר בברית מילה של אברהם אבינו, כמה ריח של קטורת יצא משם. אספר לכם סיפור שהיה לי ממש באלול האחרון. אני משתדל בכל ברית מילה, אחרי הברית, לא רק אם זה בשבת. אם זה בשבת זה ודאי. אם זה בשבת אז בכלל רק המוהל הוא היחיד שמותר לו לקחת ולגעת בעורלה. בכל אופן, לדעת מרן השולחן ערוך, יש מחמירים. בני אשכנז מחמירים בזה, אבל בני ספרד יותר מקילים בדבר הזה. שעושים כל צורכי המילה בשבת. גם אחרי הברית, לוקחים את העולה, שמים אותה איפה שצריך לשים אותה. אבל, בשאר ימות החול, אני משתדל מאוד, אחרי כל ברית, שאני אומר לאבי הבן, תראה, פה העולה, אתה רוצה אתה לקבור או אני קובר? כל ברית, ככה. והנה, באלול האחרון, רוב האנשים בדרך כלל אומרים לי שאני אקבור אותם.
אז אני יש לי קופסה של העורלות, ואני לוקח ושם את זה בתוך הקופסה, כך כתוב בתיקוני זוהר, בהקדמה, בדף י' א', שיש עניין שזה יהיה בתוך כלי, ואחר כך משם אני לוקח את זה ושם את זה בחצר של בית הכנסת, קובר אותה. איזה בית הכנסת? לא נספר לכם עכשיו. בקיצור, אחר כך יש מקום נקרא אצלי גם גבעת העורלות. אז יש שם, באלול האחרון, היה אחד הבריתות, הברית הייתה ברית מאוד מסובכת, נדירה ביותר. אז היה צריך להתעסק קצת, התעסקתי והכל, ברוך השם, השתבח שמו, היה ברית, אמרתי לקדוש ברוך הוא, הנה השתבח שמו, לא אני עשיתי, אני יודע, זה אתה השתבח שמו, שלחת את אליהו הנביא, מלאך רפאל, עשו את הכל. מה זה היה לי שמחה גדולה מאוד. והנה, מתקשר אליי אבי הבן בלילה, למחרת, אחרי הברית, זה היה, הברית היה ביום שלישי, התקשר אליי ביום רביעי. אומר לי, תראה כבוד הרב, מה אני אגיד לך? נהיה פריחה לילד. אמרתי לו, תשלח לי תמונה למקום פלוני, אני הולך, רואה את זה אצל... רואה? אני אומר לו, תמתין, תמתין, בוקר ויודע את השם. לבנתיים, מה קרה? אשתו הייתה לחוצה, לקחה תור בבית רפואה, אמרו לה, אי אפשר לקבל אותך, תבוא יום ראשון. אומר לי, כבוד הרב, מה לעשה עד יום ראשון? יאללה, פריחה, פריחה. אמרתי לו, תראה, זה מוזר מאוד, אבל בעזרת השם אנחנו נמצא לזה פתרון. אני התפללתי לקדוש ברוך הוא. והנה, מחורת, בצהריים, אני יש לי עוד ברית. אז אני פותח את התיק. מה אני רואה בתוך התיק? את העורלה של הילד ההוא, שהיא בתוך כל הדברים. עוד לא קברנו אותה. מרוב הבלבול ואנשים עטו עליי, לא נגענו, וגם הוא לא שאל אותי לגבי העורלה, שום דבר. זה אלול האחרון, רבותיי. אותו רגע, אני לוקח את העורלה, הופך אותה, שם אותה באפר, ומתקשר אליו. אחרי איזה שעה, שעתיים, אחרי הברית של ההוא, שבאתי, אני בא, מתקשר אליו, אני אומר לו, תשמע, לעניות דעתי, אין לילד שום דבר, הכל בסדר, כל הפריחה קשור לזה שלא קברנו את העורלה. רבנו, באמת רציתי לשאול אותך, איפה העורלה, איפה הכל? אמרתי לו, תראה, אני לא יודע איך העורלה התגלגלה, אבל התגלגלה העורלה לתוך התיק שלי, מצאתי אותי בתוכו, ברוך השם, קברנו אותה. רבותיי, איזה יום הגענו? יום חמישי עכשיו. מתקשר אליי יום חמישי, בבוקר. הוא אומר לי, כבוד הרב, אין לו אפילו זכר. אמרתי לו, שמע, תשלח לי תמונה. שלח לי תמונה! שולח לי תמונה, רבותיי, פשוט אין, רגל רגילה. תראה מה זה, פעמים, העורלה של בן אדם, תראה למה, הנחש לא קיבל את החלק שלו, אז הילד היה לו מזה פריחה, היה לו מזה צער, היה לו מזה עניינים. זה לא, רבותיי, זה אלול האחרון. אז זה נימולו איתו. למה נימולו? למה הסימן של הפרשה נימולו? לרמוז לך על אברהם, אבינו איך שמסר את נפשו למול את עצמו וכל בני ביתו. ופירס, ולא רק את עצמו, אלא גם את כל העבדים של העבדים. ובזה, רבותיי, הרווחנו טרטה, הרווחנו שניים. האחד הרווחנו, שלמדנו את המסירות נפש ואת הציווי של אברהם והשפעת אברהם על הסביבה. אבל דבר שני, שזה שאברהם מל גם את העבדים של העבדים שלו, למדנו מפה לאיזה גדולה ותהילה ותפארת ומלכות הגיע אברהם, אבינו, בזכות המסירות נפש שהייתה לו. ויתכן לומר שזה רמוז בעצם במה שרשי כותב. רשי אומר, ואברכה והיה ברכה. רשי אומר, מה זה והיה ברכה? ונברכו בך, רשי אומר, פשוטו, אדם אומר לבנו, תהה כאברהם. שכל אחד אומר, תהיה כמו אברהם אבינו. אתה יודע מה זה תהיה כמו אברהם? אתה יודע את זה ברכה הזו? תהיה כמו אברהם שפרסם את הקדוש ברוך הוא, והלך באמונה ובתמים עם בורא עולם. כמה פעמים שיש לאדם קושיות ואי הבנות, והוא לא מבין למה ככה ולמה ככה. צריך ללכת עם הקדוש ברוך הוא. כשאדם הולך עם בורא עולם, ככה הוא מצליח. רבותיי, הסימן השני של הפרשה, זה... מה הסימן שלנו, רבותיי? הסימן השני של הפרשה זה מחנדוואי. מה זה מחנה דווי? זה יש לזה שם, זה שם בספר עזרא בפרק י', זה מובא שמה. טוב, אבל מה זה קשור לפרשה שלנו? אז אמרתי להסביר את זה בדרך רמז יותר. אם נימולו זה מילה מתוך הפרשה, מחנה דווי בספר עזרא, מה זה קשור לפרשה שלנו?
אמרתי רבותיי להסביר את זה לפי דברי הגמרא במסכת סוכה בדף ממתת עמוד ב' וחגיגה דף ג' עמוד א'. גמרא אומרת שמה, מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיב? מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיב? מי זה בת נדיב? זה כנסת ישראל שהיא נקראת ביתו של נדיב. מי נקרא נדיב? אברהם אבינו נקרא נדיב. שנאמר נדיבי עמים נאספו, עם אלוהי אברהם, המזמור שאמרנו אותו שבעה פעמים לפני תקיעת שופר. אומר רשי שמה, מה זה בת נדיב, בת נדיב, למה אברהם אבינו נקרא נדיב? אומר רשי גם בסוכה ממתת עמוד ב' וגם בחגיגה ג' עמוד א', הוא אברהם שנידב את ליבו להכיר את בוראו, זה לשון רשי. עוד פעם, הוא אברהם שנקרא נדיב, למה? על שם שנידב את ליבו להכיר את בוראו. אבא שלך תרח, אתה חייב להתקרב? לא. איך אומרים המפרשים? זה דרך, בדרך צחות מסבירים בעלי המפרשים, אומרים שלמה ונברחו בך, אדם אומר לבנו תהה כאברהם. אתה יודע למה תהה כאברהם? כי כשאתה ילד גדל, אל תגיד, אבא, אתה לא באת לבית הכנסת, גם אני לא בא. אבא, אתה התפללת יחיד, גם אני מתפלל יחיד. לא, אלא תהיה כאברהם. גם אם אבא שלך תרח, אתה תהיה כמו אברהם. ככה הסבירו המפרשים. אז אומר, אז אמרנו, אברהם הוא נידב את ליבו להכיר את בוראו. אם זה מגיל 3, או מגיל 40, או מגיל 48, כמה וכמה גרסאות בדברי חז"ל. אבל אברהם הכיר, נידב את ליבו להכיר את בוראו, שבר את כל הפסלים, הרס, שבר, לא פחד משום דבר, לא פחד מנמרוד. 10 שנים, אומר המדרש, שמו את אברהם אבינו בתוך בור. אתם יודעים כמה? 13 שנה. אתם יודעים כמה זה לקחת אברהם, אבי האומה, לשים אותו בתוך בור? כשאברהם אבינו, עוד לפני שנולד והיה בבטן אמו, המדרש כותב, בספר שבט מוסר גם הביא את זה, כבר חזו כל ההצטגננים מה הולך להיות שמה, ונמרוד שלח להפיל את העובר של אברהם, להפיל אותו כשהוא היה עובר, במעי אמו, המטלאי בת קרנבו. וככה הקדוש ברוך הוא מאיר ממזרח צדק, אומר המדרש, מאיר ממזרח זה אברהם אבינו, צדק שצידק את הקדוש ברוך הוא בעולם. והיה כותב הרמב״ם בפרק א' מלכות עבודה זרה, היה אברהם אבינו הולך וכותב ספרים ועושה מלחמות עם הכמרים, הולך מכומר לכומר, זה ראשי כמורה, כל ראשי הכמורה והמחשפים של ימינו לא מגיעים לקרסוליים של אותם ראשי כמורה שהיו באותו הזמן, והיו מתווכחים בפילוסופיה, יש בורא, אין בורא, מי הוא הבורא, יש מאין, יש מיש, אין מיש, יש בו, כמה שיטות יש. וכל זה רבותיי, אברהם הלך עם הקדוש ברוך הוא באמונה ובתמים. זה נקרא מח נדיב. מה זה? תהפוך, תחלק את האותיות, מה יצא לך? מח נדיב. מה זה מח? מח זה מלשון ענווה, מלשון מחמוך, מחמך את עצמו. מח מלשון שנתמעך, כמו שרשי כותב, למה אברהם לא היה צריך פריאה? כיוון שהוא נתמעך מהמעשה, אז הוא לא היה צריך פריאה. אבל גמרא אומרת בסוטה דף יהודה עמוד ב', לדוד מכתם. מה זה מכתם לדוד? מכתם, מכתו תמה, שהמילה שלו הייתה שלמה. אז אמרתי בסייעתא דשמיא להסביר עוד פירוש. מה זה הרמז הזה של הפרשה, מחנדווי? אתה יודע מה זה מחנדווי? מח נדיב. מח זה רומז לברית מילה והענבה של אברהם. אדם שיש לו ענבה הוא מוכן לקבל את מה שהשני אומר. ואחרי זה מה ניצא? מה נשאר? נדיב. נדיב שהוא נידב את ליבו אל בוראו. טוב רבותיי, לא יודע איך הלך לנו הזמן, רק על הסימנים היום, אבל בוא נראה מה נספיק. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך ממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. רבותיי, פה יש לי קושיה עצומה, האמת לא ראיתי מה מפרשים ששאלו אותה. שאלה מאוד יפה. הגמרא אומרת במסכת ראש השנה בדף ט"ז עמוד ב' על הפסוק הזה, שמפה לומדים שאדם שיש לו גזר דין ורוצה לקרוא את גזר דינו, שישנה את מקומו. שינוי מקום מועיל לשנות גזר דין של בן אדם. איך כתוב, איך למדנו? מזה שלך לך מארצך, מולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. מה נהיה אחר כך? ועשך אותך, ועשך לגוי גדול.
מפה למדנו ששינוי מקום זה עושה בעצם קורע גזר דין, וזה משנה את מזלו של האדם. בהמשך הפרשה, בפרק י' ז' בפרשת המילה, שם כתוב את הדבר השני שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת שם ארבעה דברים. אחד הדברים שמשנים גזר דינו של אדם, שינוי השם. איך לומדים שהקדוש ברוך הוא על ידי שינוי השם קורע גזר דינו של אדם? משרה ממנו. אצל שרה כתוב, ויאמר אלוהים אל אברהם, שרה אשתך לא תקרא את שמה שרי, כי שרה שמה. אומרת הגמרא, שרי היא לא יכולה להביא ילדים לעולם, אבל שרה כן יכולה להביא ילדים לעולם. רש"י מביא מפורש בפרק תתוו, פסוק ג', שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, שאחרי שראו אותו, כל ההצטגננים, נכון? אמרו, אז אמר להם, אין לו נתת לי זרע, ויוצא אותו החוצה. אז רש"י אומר שם בפרק תתוו פסוק ה', אברהם אין לו בן, אבל אברהם יש לו בן. שרה היא לא תלד, אבל שרה תלד. אני קורא לכם שם אחר וישתנה המזל. אז אני שואל, שאלה פשוטה, אני לא מבין. שינוי מקום הגמרא דורשת מאיפה? מאברהם. שינוי השם מאיפה הגמרא דורשת? משרה. אבל שניהם לכאורה נכונים על שניהם. כי גם אברהם אמרו לו, אברהם לא, אין לו בן, ואברהם כן יש לו בן. וכמו שאברהם שינה את מקומו, גם שרה שינתה את מקומה. אז למה הגמרא מייחסת את שינוי השם כלפי שרה, ואת שינוי המקום כלפי אברהם? יש לי בזה כמה מהלכים, נאמר רק אחד קצר בקצרה. אברהם, למה מתייחס אליו השינוי המקום בתחילת הפרשה? כי כשהקדוש ברוך הוא אמר, לך לך מארצך, פשטות הדברים, נכון, אשתו כגופו, הכל טוב, הכל נפלא. הציווי היה לאברהם ולא לשרה. הגמרא אומרת בבבא בתרא דף קוף, קום יתהלך בארץ, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, תעשה, תלך 400 בארץ ישראל ותקנה את ארץ ישראל. גם המשך חוכמה אומר, לך לך מארצך, הפירוש הדברים שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, אתה מצווה לעלות לארץ ישראל. לכן בזה מתרץ המשך חוכמה, למה הוא לא קפה את אשתו? הרי הכל מעלין לארץ ישראל. אדם אפילו קופה את אשתו בשביל לעלות ארץ ישראל. אומר המשך חוכמה, אברהם אבינו, הוא היה מצווה, אבל שרה לא הייתה מצווה, לכן הוא לא היה צריך לקוף אותה. לפי זה נפלא מאוד. למה שינוי המקום מתייחס כלפי אברהם? כי אברהם הוא היה מצווה לעבור מקום, אז אצלו פעל השינוי המקום. אבל שינוי השם, נכון שזה גם היה שייך באברהם. יותר מזה, אברהם הרי גם הוליד את ישמעאל. אבל אברהם הוליד את ישמעאל, ישמעאל הוא נקרא פסולת של אברהם, הוא לא נקרא בן של אברהם ממש. ולכן כתוב, אברהם לא מוליד, אבל אברהם מוליד. מה זה אברהם לא מוליד בן? שמתם לב, ברש"י שקראנו מקודם, רש"י אומר בפרק ט"ו פסוקי, אצל אברהם, אברהם לא מוליד בן, אברהם מוליד בן, שרי לא תלד, שרה תלד. לא כתוב עם בן או בת או... יש גם בזה מה לדקדק, אבל לפי מה שאמרנו זה נפלא מאוד. שינוי המקום מתייחס כלפי אברהם בדווקא, אבל שינוי השם מתייחס בעיקר כלפי שרה אימנו. השם יעזור, שנזכה בעזרת השם, ללמוד את הלקח העצום מהפרשה שלנו, איך אברהם אבינו מסר את נפשו ונידב את ליבו אל בוראו. נזכה גם אנחנו להיות נדיבים, לנדב את ליבנו לקדוש ברוך הוא, עדיין נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן.